מה קורה? ערוץ גוכשטיין פליי, ובואו נראה, נמשיך מהמקום שעצרנו בו. הזאב. אז אם ראית את הפרק של אתמול, אתה בטח יודע שאנחנו מנסים פה להשתלט על הסכר, והשתלטנו פה על המתחם. עכשיו צריך נראה לי לצאת מפה איכשהו או משהו כזה. משהו בסביבה הזאת, משהו בסביבה הזאת של לצאת מפה או לעשות עוד איזושהי פעולת טרור. אני הורג אותם כי זה נותן לי כוח. תראה מצד שמאל, הדבר האדום הזה, זה נותן לי עוד אנרגיה, כוח, או עוד עכשיו לא הבנתי מה זה. סגור, נכון? סגור, סגור. גם זה סגור. זה גם סגור. אז מה הוא רוצה, איך הוא רוצה שיגיע לתחנת חשמל הזאת? תגיד לי, מה אתה דפוק? הוא אומר לי שצריך לרדת למטה. או לא, לא למטה, להגיע לכיוון ההוא. אין לי פה מפה, אין לי פה כלום. טוב, אז בטוח לא זה, אולי צריך לחזור אחורה? אין לי כל כך הרבה מה לעשות פה. בוא נחזור אחורה, אולי לשם? אולי לפה? לא לפה ולא לפה. פה אי אפשר. בוא'נה, איזה קפיצות יש לו של... לא יודע, שירה. זה קפיצה של זאב, תגיד לי. Rod, go. How are you holding up? וואלה, פה נראה לי הולך להיות קאטלה רצינית. פה, באזור הזה, בעיגול הזה, הולך להיות קאטלה רצינית. זה נקרא בטוח ב-100%. אין מצב שלא. אין מצב שלא. צריך לרדת למטה? מה עם כל אלה? מה יש להם? איך הוא מתכופף כל פעם? זה מעצבן. I've secured the turbine's perimeter. All clear. או, הנה, החמר הזה. צריך להגיע לאן? אני בחוץ. דבר ראשון, אין לי כדורים. טעות איומה. אתה רוצה למות, תגיד לי? עוד
השלגן, דבר. הרובוט התעסוק הזה דבר ראשון צריך לנתק את ה... דבר ראשון צריך לנתק את החרטות האלה. אתה עוזה, אתה עוזה. דבר שני צריך לנתק את זה של הרובוט שלו יצא החמור הזה עוד פעם. זה אתה מוריד. זה מה שרציתי לעשות בהתחלה, אבל לא היה לי פשוט את החצים האלו. זה דבר ראשון. זה דבר שני. לא, עכשיו שום רובוט ושום נעליים לא יבוא. עכשיו גם את זה אתה מוריד. זהו, בעיקרון לא אכפת לך. אבל עדיין אני צריך ללכת לאן שאני לא יודע לאן. זה בעיה. בואו, הוא כל כך חזק. הנשק המסליח שלו. מה זה כל הרחפנים האלה? סגרתי את הדלת. יאללה, ביי, יפה. אולי ברגע שאתה שובר את זה הם לא יוצאים עוד פעם, יוצאים פעם אחת רק וזהו. זה כל הקטע. טוב, מה עכשיו אתה רוצה שאני אעשה? שזה איפה זה? הדלת לפתוח? אה. מעלית. איך זה שאין לו נשק? הנה, יש לו איזה נשק שם, אבל מה זה הדבר הזה? רק חץ וקשת. חץ וקשת מעפה. מה יש פה? סגור. אתה כמה אדם. מה עשית פה?
יש פה? סתם חרת, אה? צריך לרדת למטה למעבדה. צריך לרדת למטה למעבדה. עוד מעלית ועוד מעלית. On Endrin's new biofuel from Nevada. Is it the very first one? Forget it. Only Victoria Vokes knows anything about it. If you ask her, she'll tell you the same thing she tells everyone else. That's classified and well above your pay grade, right? That's right. Still, can't blame you for being curious. מה עוקב אחרי? זה נראה לי מצד שמאל אדם. או שזה המצב שהוא עצבני, לא יודע. מה קרה? איפה באת לי עכשיו עם השטויות האלה? וואו. דחוף. משט גם עם המסוימים האלה. משט גם האלה בעייתים. קפוץ כבר! סיפרתי יותר רגע. איזה דבר. זה גם דפוק, כן. זה סלטות, אה? יאללה, אחרון. אחרון חביב. R2, מה זה R2? R2. מה, זה עושה אותו גם חזק. יש לך פה שתי אופציות של הזאב. תראה את הדברים. זה מכה אחת כזאת שלהם, גומרים עליך. יש לך שתי אופציות של הזאב. לא ידעתי, יאללה, רק עכשיו קלטתי את זה. סגור? יש לך שם בפנים עוד אנשים. מה זה? אה, אזרחים. טוב, דבר, מה אתה רוצה לעשות? איפה רוצה שאני אלך? אני צריך להיות זאב?
Yeah. Dad, Abba. אני שמחה שחזרת. מה הקשר עכשיו? מה הקשר עכשיו שהתקשרת אליו בשביל להגיד לו את זה? היי, אבלה. הנה, יש שם עוד רובוט. סגור. אתה עושה צחוק. אתה עושה צחוק. וואו, יש שם שתיים של רובוט. וואו, אני חייב לנתק את זה. בכל מחיר. אחי, זה בכל מחיר חייב לנתק את זה. חייב להגיע לחרטה הזה. זה אחד ו... אז פסה. על כל הראש. מטומטם על כל הראש. רובוט המזוין הזה. אין לי מספיק חיים. נו! עדיין אין מצב שאני שורד. את הרובוט הזה אז אולי ולא נראה לי נו אתה שאלה לי יופי שהיא ממש בקטנה יאללה אין לי מספיק עכשיו הדבר הזה יתפוצץ. תאסוף מישהו. שם פגר. שם פגר. Thank you.
עוד אחד הלך. סימה של מחזרים. אז הם טורפים על כל הראש. שזה, מה זה, איפה הגעתי? אני בחוץ. יופי. התוכנית הייתה מושלמת. זהו, זה כל המשימה? כל המשימה זה הייתה להכניס את השבבים האלה לתוך המקום הזה, בקיצור. זאת המשימה הגדול. בהדול, זאת המשימה. מה זה? מה זה החרטה הזאת? לא יודע. לא יודע. לא יודע. אני שמץ של מושג מה זה היום. אני גם לא יודע איפה אני רץ. צריך להגיע למחנה? מה קורה? הדוב לא עושה כלום, אה? תשמע לי מושאה, אני צריך לטפס על זה. לא מבין למה הם בנו את המחנה שלהם ליד המחנה שלהם. מה ההיגיון? לא, איזה טוב. צריך להגיע לדבר איתו. דבר איתו. דבר איתו. Have you had time to plan our next steps? היה לך זמן לתכנן את התוכניות הבאות שלנו. I know, and I'm ready. Go get Ava and Adana. It's time to attack our final target. The plan is simple. No unnecessary risks. We go in as a small team and get the data on Indran's twisted experiments. Then we let the media do the rest of the work for us. The room housing the data we're after is impossible to unlock from the outside. Trust me, we tried. Which is why I need you, Cahal, to connect me to the server in their central control room so I can open the way for Adana. The problem is, even if we manage to open the door, that room is under high surveillance. I'd be detected before I managed to recover anything. So Ava said, we need security to keep its eyes off the screens for a few minutes so you'll have room to work. Blowing up the refinery should do it. I'll handle that. That would put the site out of action and get their whole security team's attention. Two birds with one stone. But that still won't buy you too much time, AD. You'll have to be quick. 3 minutes is all I need. And then our problems are solved. Ava, you'll be in charge of coordination. I'm counting on you. Cahal. We'll meet in the area that links their outpost to the fracking site. Okay, we'll draw less attention that way. But if the outpost raises an alarm... Declan and I will jam their communications, just in case. Adana, you go about your normal workday until you get the signal. Everyone else, we attack this evening. I wish you all the best of luck. זהו עד לפה. זהו עד לפעם, את המתקפה הגדולה אנחנו נראה בהמשך. זאת המתקפה הכי עוצמתית שהולכת להיות. הם תכנו את זה, יש לי נשק, אני לא יכול לקחת כסים, יש לי. הם תכנו את המתקפה הזאת שנים שלמות, והיא הולכת להתבצע בקרוב. ונראה אותה איך זה הולך להיראות. איך זה הולך להיראות. יאללה, ביי.